איך איזה ארוף מגעיל יש לך. תביא דונייט. ידע לאמצעים. תביא דונייט. אני אביא לך דונט, לא דונט. הוא כותב משהו בעוד 3, 2, 1. ראית? תקשיב, אתה לא ראית מה שהלך פה. איפה? מה זה משנה? שאני מכיר. תודה רבה. סתום את הפה, מישהו אתה חשוב לדבר עליי? מה, מי אתה ככה שתדבר עליי מגעיל ואז תחשוב כאילו אני חבר שלך, חתיכת טמבל? התקלת לעשות משהו ברם 12. אתה אל תדאג לי, אתה אל תדאג לי. אני דואג לך, אני דואג למשחק אחי. למשחק אז תעשה אבנדון. מאיפה הכסף? הם היו בחובות באותו זמן. אתה יודע שהג'וני בתקופה שהתחלתי לעבוד שם הם היו בחובות. אהבתי. ראית את זה? תראה את הסקור שלי אחי. ראיתי. I have a very good plan. נו. די. הוא יצא. רגע, הם רוסים אחי? הוא יצא אחי, זה הפלן שלו. שמן מניאק. I'm gonna stay on them. אחי, התמתחתי. אוקיי, אתה יודע שבין הצלעות יש לך... יש לך שרירים. קוראים לזה השרירים בבין צילים. הם נתפסו לי וזה ממש כואב שזה קורה. וואי. פאק. אני דרוסר. הדש. נשק נורמלי. איפה? שמאלה, הנה, אחד הקיצ'ן. שיטר מסריח. אחי, אני... שלושה קילים. לך לשתות. I can't play CSGO but I can fuck your bitch. Damn, so Fuck her right in her pussy! Fuck her right in her pussy!